בואו נזרוק את זה גם למקום קודם. אבל במקום יש בעיה, כי זה... יעקב, מה אתם עושים פה? ספסל. מה? ספסל. ספסל, לכבוד, בשל? לכבוד אנדרטה. ל? אנדרטה ל... יוחאי, לגיא, כפר מנחם. זה מתוכנן על ידי עומר שדה הריהוב, ואני אחרון שובד. שלום. שלום. תגיד, מה קורה פה? אנחנו עושים סוף סוף, אחרי 40 שנה, משהו לזכרו של יוחאי. הפעם זה יהיה ספסל בעיצובו של ארי, שאפשר יהיה לשבת. ארי הופ, כן. ארי הופ, וליהנות מהשקט ומהנוף. מי היוזם של הדבר? ארי. מי המבצעים? יעקב. ו? ארי נותן את ההוראות, יעקב ואני מבצעים, ועידו מחצור מאוד עוזר ברעש מסביב. מה אתה... מי זה עידו? בן כיתה של יוחאי. של יוחאי? עכשיו יעקב אמר לי שזה יהיה לזכרו של עוד מישהו. כרגע זה רק לזכרו של יוחאי. בהמשך לארי יש עוד דברים בראש. מי מממן את הפרויקט? כרגע רק ארי. לא, כרגע רק יעקב, וארי יבטיח להחזיר לו את הכסף. ואולי יהיו מצטרפים, אנחנו בודקים גם עם חיל הים. זאת אומרת, תרומות תתקבלנה ברצון. אהבה גדולה. בסדר. אוקיי.